תודה רבה לכל מי שצפה בסרטון הראשון שלי. כל יום אני אעלה סרטונים. אוקיי, כאילו תודה ל-115 צפיות. אתם יכולים גם לרשום, תצפו גם בסרטוני מיינקראפט. אולי נעלה מחר, אני מעלה כל יום. הכל בערוצים עמית ליאון מערוצים, ואני מקווה שתאהבו את הסימן. הוא כבר היה בתוך 5 שניות, תראו 5 שניות סימן, תסתכלו בצד ימין למטה. אוקיי, טוב. היום, מחר אני אעלה טורנדו, אבל היום אני רוצה ללמד בטרפליי. מכיוון שאני מת על התרגיל הזה, לפי דעתי הוא ממש בסטייל ממש. אני לא אדגים אותו, אבל אני יודע איך כן לכוח כל היד שלי בשפשופים נשבע. אוקיי, אתם לוקחים את זה קודם ככה, בודקים שזה באמצע, מתחילים לסובב לפה, ככה, כאילו, ואתם מחזיקים את הכדור בצד ימין, פשוט במצלמה זה פה. נגיד הפוני שלי פה, בצד ימין. אוי, זה מבלבל. אוקיי, אז כשאתם מסובבים את זה לכאן, תתקן גם ככה, אז סופרים 1, 2, 3, ושומחים את זה ככה. פום, ואז ממשיכים ככה. ואז זה כאילו יעבור ככה. אם אתם משפשפים, זה לא טוב, כי זה יערץ לכם. אוקיי, וכשאתם מסיימים, אז אני אוהב בעיקר להמשיך לקרוסט, ואז לתפוס, ואז בעיקר ספייק, או ישר ספייק. אני קיצר אוהב ישר לקרוסט. אוקיי, ותצפו בסרטון הזה, תעשו לו המון לייקים, תרשמו, תנו סאב. יאללה ביי.